אז ערב טוב, שלום לכולכם, איזה כיף שאתם פה, ואנחנו ממש מתרגשים לפתוח את הערוץ, ערוץ נישה בעצם הראשון שלנו, שזה ערוץ להורים. זהו, והאורח הראשון שלנו פה זה אייל. עופר אייל. עופר אייל, סליחה. בסדר. איך מגדירים בעצם את מה שאתה... את מה שאתה עושה. מה שאני עושה. אני ככה אוהב לקרוא לזה, אני מחזיר הורים גרושים לחיים. זה הסלוגן. אחרי שאנחנו מתגרשים, אנחנו. מי ש... מי שמתגרש. שאנחנו הורים, אז אנחנו הרבה פעמים נכנסים למין מרוץ מטורף. הורים גרושים זה קצת כמו בעלי עסקים קטנים. אנחנו חופשים מלא מלא כובעים. אנחנו גם הורים. גם מנהלים פתאום בית לבד. גם... הרבה פעמים נמצאים באיזשהו מצב לפעמים של או מאבק או השלמה או פרידה מהאקס או האקסיט שלנו. אנחנו באיזשהו שלב מתחילים לחפש זוגיות חדשה, מין מצב סוריאליסטי כזה שאני גם אבא וגם בדייטים. זה בדרך כלל לא קורה. ויש איזושהי, נוצר איזשהו גודש של דברים שאנחנו, והרבה פעמים אנחנו הולכים קצת לאיבוד בתוך כל זה. ואני כבר לא מדבר על זה שחוץ מזה אנחנו גם בני אדם ורוצים לחיות ולהתפתח ולצמוח. וקשה קצת, קשה פתאום לראות את מי אני בתוך כל התמונה הזאת ומה באמת אני רוצה ונהיה קשה גם כלכלית, תמיד יותר ממה שהיה כי לקחנו בית אחד ופירקנו אותו לשניים. וזה לא חייב להיות קשה אבל, וזה לא חייב להיות כאוס כזה, זה יכול להתנהל גם אחרת. וזה מה שאני עושה עם הורים, מביא אותם, אני לא רוצה אפילו להגיד חזרה, כי אין חזרה, זה לא מה שהיה, אני מביא אותם למקום של אושר, של... או עוזר להם, אני לא מביא אותם, עוזר להם להגיע למקום של האושר, של שמחה מחדש, של להיות בן אדם. כן. ומתוך ההורות שלי, ומתוך הקשיים, ומתוך הכל, אני לא... זה מה שאנחנו עושים. העסק הזה שלך, זה מגיע בעצם מתוך חוויה... חוויה מאוד אישית שלי, נכון. אני אבא גרוש. אני גרוש כבר 5 שנים. אוקיי. אולי יותר. וכן, לפני 5 שנים החיים שלי במקום אחר לגמרי. ילדים? 2 ילדים. כן. וכמה? הם בני... הגדולה בת 11 וחצי עוד מעט, והקטן 8, עוד מעט 9. אוקיי. כן, עוד מעט בן 9. כל מה שדיברתי עליו, אני חווה אותו, זאת אומרת, אני אבא ויש לי עסק היום ויש לי בית להחזיק, הילדים נמצאים אצלי חצי מהזמן. לא נכנס פה לכל הדיונים של משמורת משותפת או לא, הם חצי מהזמן אצלי. אז ממש, אז אני מאוד מעורב בהורות, יש לי את העסק שלי, אני בזוגיות מזה לפחות 4 שנים, אם לא יותר. זאת אומרת, כל הדברים שאני מדבר עליהם הם מה שנקרא first hand, אני חי אותם, אני... וחוץ מזה, אני גם מאמן בהכשרה שלי, במקצוע שלי, ויום אחד נוצר איזשהו שילוב בין ההובי שהיה אז, שהפך להיות המקצוע, לבין הסטטוס שלי. אמרתי, וואלה, אין אף אחד שרואה הורים גרושים ואומר, בואו ניקח אתכם למקום טוב, לא למקום של ניקח אתכם למשפטים, ניקח אתכם לחוקרים פרטיים, ניקח אתכם למקום טוב של העצמה, וגם מישהו שמבין אותנו, את מה שעובר עלינו. כי מישהו שרוצה זוגיות, אז הוא הולך ליועץ זוגיות, מישהו שרוצה הורות, הולך לבית ספר להורות, אבל אף אחד לא רואה אותי. את עופר אייל, או את אימא כלשהי, שהיא הכל. היא גם, כן, היא גם אימא, והיא גם רוצה זוגיות. היא לא רק ורק. ואיך אני משלבת בין זה? וגם עכשיו קשה לכלכלית. וגם יש יחסים שלמים עם האבא של הילדים, או במקרה שלי עם האימא של הילדים, שזה... מין מצב מוזר כזה, כי התגרשנו, אבל אנחנו לנצח זוג הורים, זאת אומרת, בשאיפה. יש כאילו את המצב, אני מתארת לעצמי, כן, אני לא מדברת חוויה אישית, אבל כן, כן חוויתי את זה עם הרבה מאוד חברים שלי, לצערי, חברות okay. בעיקר. כאילו כשהורים מתגרשים, אז הם נמצאים באיזשהו מצב מאוד מאוד לא פשוט להם. נכון. אבל הם אמורים להיות גם בעצם הקיר התומך של הילדים, שגם הם עוברים... קצת רעש מלמעלה. זה בסדר? שומעים טוב? אוקיי. המיקרופונים האלה מדהימים. כן. כאילו ש... זאת אומרת, ההורה נמצא בסוג של מצוקה. נכון. ו...
במקרה, כאילו, זה נהיה יותר גרוע באמת אם הגירושים הם לא יפים ולא טובים ולא זה. אבל, ובאותו זמן אתה צריך גם עוד כאילו להיות המעודד של הילד, או כאילו, או להכיל את מה שהם עוברים, כי גם בשבילהם זה... זה אחת, את צודקת לגמרי, זה אחת האתגרים, אחד האתגרים ואחד הקשיים הגדולים, זה אחת ההזדמנויות הכי מדהימות, כי זה באמת מותח את ההורות, את היכולת החלה, את החמלה, את כל הדברים האלה לגבולות של הגבולות שלהם. אני יכול רק להגיד שמהחוויה המאוד אישית שלי, מי שאני היום כאדם, כהורה, זה בכלל לא מי שהיה לפני 5 שנים, אז שאלת אותי ככה, איך אני בתור הורה, גם עכשיו חווה את המשבר שלי של הגירושים, של הפרידה, של כל מה שעובר עליי, ופנוי להיות עם הילדים שלי. ואת עולה פה על איזושהי נקודה שהיא אולי אחת הנקודות הכי חשובות בהורות בכלל. יש לנו לפעמים אשליה שאנחנו בני אדם, וחוץ מזה אנחנו הורים. ואני צריך לחיות בחיים שלי, יש לי את היחסים עם האקס, יש לי את המצב הכלכלי, יש לי כל מיני דברים. וחוץ מזה אני גם מורה, ויש איזה קיר כזה שצריך להיות בין שני הדברים האלה, ואסור לי להביא מהעולם הזה לפה, ואסור לי להביא משם לכאן אולי. כאילו שאתה שם את הכובע של האמא, אתה לא יכול לשים את הכובע של... וזה מעולה. ועל זה אני, אחד הדברים אולי המרכזיים שאני עובד עם הורים, זה, אני קורא לזה, לבשו הרבה פנים, אבל אף לא מסכה אחת. זאת אומרת, אפילו לא מסכה אחת. אנחנו לובשים פנים מבפנים, יש לי את הפנים של ההורה, ואת הפנים של בעל העסק, ואת הפנים של הבן זוג והכל, אבל זה הכל ביטויים פנימיים של מי שאני, אין מסכות, אני לא צריך לשים עליי מסכה כשאני בא לילדים, ומאחורי המסכה הזאת יושבים כל הבעיות וכל ה... מותר לי לבכות ליד הילדים, ומותר לי שיהיה קשה ליד הילדים, ומותר לי ש... אני לא אחשוף אותם לתוך כל הדברים, לכל הפרטים, אני לא אתפרק לידם ועליהם, זה לא המקום הזה. אבל בטח שמותר להם לדעת שלאבא יש היום יום קשה. מותר להם אפילו לדעת שאבא ואמא ערבים, גם כשהם נשואים וגם כשהם גרושים. הם יודעים במילא. הם יודעים במילא. ולפעמים הרבה עדיף לדבר על הדברים מאשר כי הם מרגישים בכל מקרה, אבל כשאנחנו לא נותנים לזה ביטוי מילולי, אז הם לא יודעים מה לעשות עם הרגשות שלהם. אז אנחנו לא באמת צריכים להיות שם איזשהו, אין לנו תפקיד של איזה קיר תומך אמיתי, כשאנחנו לא בכלל במקום לתמוך בכלום. מה אנחנו יכולים תמיד לעשות, וזה תמיד, אני חושב שכל הורה יכול בקלות ובאותנטיות לעשות. קשה לי ורע לי, והיה לי יום קשה והכל, אבל אני אוהב אותך ואני תמיד אוהב אותך, ואתה תמיד תהיה הילד שלי, ואתה תמיד תהיה הבת של אמא ושלי. יש המון דברים שאפשר כן להדגיש שהם אמיתיים שם, לצד כל הדברים האלה, בלי לרגע אחד ככה לשים את הקיר הזה ואת המחיצה בחיים שלנו. זאת אולי אחת ההזמנות הגדולות להורים גרושים. זה לבוא עם עצמנו, נדבר על זה אחרי זה ששיבת המפתחות לחיים טובים של הורים גרושים, אז אנחנו מדברים על זה, אבל אחד הדברים זה לבוא באמת עם עצמנו, עם מי שאנחנו, לתוך ההורות שלנו ולתוך הסיטואציה. דווקא משהו שבא מכיוון אחר לגמרי שאני עושה, אחד הדברים שאני עושה זה ללמוד אייקידו. וזה לא סתם, יש לזה סיבה מאוד טובה, גם שקשורה להורות. הרבה דברים אנחנו יכולים ללמוד דרך ההפעלה של הגוף שלנו, דרך הגוף. ואחד הדברים היפים באייקידו שלמדתי זה מושג שנקרא ביפנית טקה מוסו. טקה מוסו זה מתוך הכאוס. אנחנו מדברים שם באייקידו, אבל מתוך הכאוס צומח האייקידו. האימון או מה שאנחנו עושים. מה זה אייקידו? מה... אייקידו זה אמנות לחימה לא אלימה יפנית, שהיא מאוד מדגישה שם את ההרמוניה. תמיד עובדים בזוגות או עם עוד בן אדם. אוקיי. כמעט תמיד. והרעיון הוא שם בכלל בנייה של קשר, של יחסים, של הרמוניה, של היכולת שלנו להיות עם עוד מישהו. ולא רק לבד, בלי לאבד את מי שאנחנו, ובלי גם לגרום לשני לאבד אותו. אוקיי. יש לזה המון קשר להורות, כן? והנושא הזה שם של מתוך הכאוס יצמח האייקידו, מתוך הכאוס תצמח ההורות שלנו, מתוך הכאוס יצמח הזוגיות שלנו. אנחנו חיים בזה, גירושים זה איזשהו כאוס. בכלל החיים שלנו יש בו ממד כאוטי, הכל משתנה כל הזמן. כן, לגמרי. אנחנו הנה, יום השידורים הראשון שלנו. אתם לא יודעים מה היה פה לפני שעלינו לשידור. אז כן, אז... כאוס יש כל הזמן בחיים. נכון. וזה מאוד שאלה שלנו מה אנחנו עושים איתו, ואם אנחנו כל הזמן מנסים שהכל יהיה במקום ולהחזיק את הכל וזה, זה מעייף. זה אפשרי במידות מסוימות, אבל כשמתחיל לזרום הבלגן מכל הכיוונים, זה חסר תכלית לחלוטין, ואנחנו פשוט נגמור את עצמנו. וזה בטח שהילדים שלנו לא צריכים, שאנחנו נגמור את עצמנו.
אז ההפך, לקחת את כל המרק הזה, את כל הסלט הזה שנוצר, ועכשיו, לא יודע מה, אני בזוגיות שנייה, ורבתי עם הבת זוג שלי, ובדיוק בשיא הריב שלי, ואני כולי בעצבים, נכנס את הילדה מהבית ספר. מה אני עושה עכשיו? כאילו, זה... אז אתה אומר, כאילו, לשתף אותם. השאלה באמת עד כמה? כאילו, עד מתי זה מכביד עליהם, או האם לפחד לא להכביד עליהם, או... אז זה מאוד תלוי, זה תלוי בגיל, זה תלוי ב... אנחנו מכירים את הילדים שלנו, יש ילדים שלמרות שהם יותר גדולים, הם לפעמים יותר דאגנים וכולי, זה תלוי בגיל, באישיות וכולי של הילד. זה בית ספר מצוין לנו, כי... תראה, אני יכול לבוא אליך ולהגיד לך, אל תשאלי מה קרה לי, אני כל כך, היום היה לי נורא בדרך והיה פקק וכמעט לא הגעתי לפה. סיפור אמיתי לגמרי דרך אגב, והפקק נורא בדרך, ולהיות בכל הדרמה של הדברים שקרו לי, או להגיד לך, את יודעת, אני הגעתי לפה עם כאלה דפיקות לב, כי זה השידור הראשון, וזה הפעם הראשונה שלי בשידור חי, והדבר האחרון שרציתי זה לאחר לפה. וכבר נהיה משהו אחר, קודם כל אני מדבר על מה שאני מרגיש, ואני מרגיש את זה, ואת מרגישה את זה, אבל מה שלא היה פה עכשיו זה את כל הדרמה הזאת שאני בחרתי לא להיות מחויב לו ולא להיות בתוכו. כן. ככה עם הילדים. אני יכול לספר לילד שאני עצוב. אם אני מכור לעצב שלי ולדרמה של עצמי, אז זה קצת ייפול עליו יותר מדי אולי. ואם הוא קטן, אז בטח. וגם כשהוא גדול, לפעמים ילדים מרגישים שכשאנחנו מתפרקים לידם, שהם צריכים לקחת אחריות, אז זה גם עובד מאוד יפה במין ההפוך. זאת אומרת, בנות לוקחות אחריות על אבא. ובנים על אימא, ובגירושים בכלל, יש הרבה סיטואציות כאלה שבנות מרגישות צורך, נגיד, להגן על האבא מפני האימא, ללא שום קשר ליחסים כמעט ביניהם אפילו. אבל אז אנחנו כן משתפים, ואנחנו כן מביעים, ואנחנו לומדים לעשות את זה בצורה שהיא אפשרית לילד להכיל את זה, ומתאימה לילד, ולא מסתירה ממנו דברים שהוא במילא מרגיש. העולם הרגשי, הקשר הרגשי שיש בין כל בן אדם, הוא קיים שם כל הזמן, בין אם אנחנו מכירים בו ובין אם לא. את כרגע מרגישה בדיוק את מה שאני מרגיש, וההפך. עכשיו, את יכולה להיות מודעת לזה, את יכולה לא להיות מודעת לזה, אבל אם אני עכשיו אבוא ואני אגיד לך, אל תשאלי באיזה בסה אני, משהו יצרום לך שם, כי אני לא בבסה. והגוף שלך יודע את זה, ואת יודעת את זה. ואם אני בא לילד ואני אומר לו, חמודי, איזה יופי שבאת, ואני כולי בחרדות, אנחנו רק משדרים מסר כפול, ואנחנו מלמדים אותו כמה דברים מאוד מאוד בעייתיים. שהוא צריך להסתיר את מה שהוא כן, מרגיש. כן, שזה לא בסדר להרגיש רגשות מסוימים. ואנחנו מלמדים זה אותו... זה בטח לא לדבר על זה. נכון. ואנחנו מלמדים אותו את אחד הדברים שאנחנו תמיד לא רוצים ללמד ילדים, וזה לשקר. כי אנחנו משקרים. ומרגישים את זה. ואחרי זה אנחנו מתפלים מה פתאום הם משקרים. עכשיו, בכלל בחינוך, למילים אין משמעות, למעשים שלנו יש המון משמעות, או למילים כמעט אין משמעות. אנחנו יכולים להגיד ולהגיד ולדבר, וכמה הורים עושים את עצמם, כבר אמרתי מיליון פעם. מה שאנחנו עושים זה מה שנספר. וכל המצב הזה של הגירושים, בגלל שהוא כל כך כאוטי וכל כך מעלה את כל הדברים, הוא פשוט מכריח אותנו מאוד, או אפשר להגיד מכריח או אפשר להגיד נותן לנו הזדמנות, מאוד מאוד להתמקד, מאוד להתחדד בהורות שלנו, בזוגיות, בכל... תחום של החיים, כי אין לנו זמן ואנרגיה לבזבז. אנחנו יותר לבד, יש יותר אתגרים ושאלות, יש יותר מכל הדברים האלה, ויש עדיין רק אחד אני, נכון. וזו הזדמנות גדולה. אז תגיד, הורים שמגיעים אליך, אז כן. קודם כל, באיזה שלב הם כאילו הם מגיעים? באיזה שלב אוקיי. של... זאת אומרת, אני מבינה שזה הורים שהם כאילו אחרי הגירושים. נכון. נכון? הורים מגיעים בכל מיני שלבים, גם בשלב שהם פרודים עדיין, עוד לפני הגירושים. איפה שאני מוצא שאני הכי יכול לעזור והכי משמעותי, יש שלבים בפרידה, וזה לא כל כך חשוב מה הסטטוס. את יכולה להיות, או מישהו יכולה להיות בסטטוס של פרודה יומיים, יכולה להיות פרודה כבר 5 שנים, וזאתי של היומיים תהיה בשלב הרבה יותר בשל, נגיד, לעשות עבודה עכשיו, מאשר זאתי של 5 שנים, אם היא עדיין מחויבת למאבקים, והיא עדיין לא עברה את שלב האובדן והפרידה. אז זה לא כל כך כרונולוגי, זה יותר איזושהי פניות רגשית פנימית, של באמת אנשים שמוכנים כבר להשאיר את המאבקים מאחוריהם, ועשו את התהליכים שלהם, של להיפרד מבין הזוג, ואפילו אם הם בחרו בזה, עדיין יש מקום של להיפרד, ויש מקום של לתת מקום לאובדן ולצער ולכל מה שיש שם. Okay.
ולבוא בשלב שאתה את כבר מוכנה לעשות את העבודה שהיא לא הישרדותית רק. אוקיי, אז נכון, קשה, ויש הרבה דברים שהם לא נוחים, אבל עכשיו אני מרגישה או מרגיש שאני רוצה לצמוח. זה השלב שאני רוצה לצמוח, וזה בהכרח מכריח שאנחנו כבר מוכנים לוותר על המאבקים. גם אם אנחנו עוד במאבקים, אבל אנחנו מוכנים לוותר עליהם, אם הוויתרנו עליהם כבר מה טוב, אנחנו מוכנים לוותר על הדרמות, אנחנו מוכנים לוותר על הרווחים שיש מלהיות מסכן וקורבן, וכל הדברים האלה שהם לגיטימיים, זה בסדר, כולנו עוברים את השלבים האלה, גם אני עברתי את השלבים האלה, ואני עובר אותם ביום יום, אבל אני מוכן לוותר עליהם. ואז ההורים שמגיעים יכולים להפיק את המיטב, את המרב מהעבודה, ולהגיע למקומות מדהימים. אוקיי. אז מה אתה עושה איתם בעצם, או איתם? זה נשמע כאילו... כן, מה אתה עושה איתם? מה אתה עושה איתם? לא, אבל כאילו איזה דברים נראה לך שהורים באמת... הורים גרושים, אנשים גרושים, הורים. הורים. מה הדברים שיכולים לעזור להם, או... אוקיי. איך אתה עובד איתם? איך אנחנו עובדים? כאילו, על מה אתם עובדים? מה הנקודות שהן באמת הכי בעייתיות, כאילו, או הכי... אוקיי. אז אני רק אסייג משהו אחד קטן, אני אגיד. זה לאו דווקא הורים גרושים. למרות שהטייטל הוא הורים גרושים, זה יכול להיות גם הורים יחידנים, בנים הם חד הורים מבחירה, אלמנים ואלמנות, פרודים, פרודות. זאת אומרת, כל מצב שבו הורה מוצא את עצמו מגדל ילדים לבד. או כשיש גם גרוש וגרושה, ועדיין יש איזשהו לבד, לפעמים פה המצב דווקא קצת יותר מסובך, כי גם הרבה פעמים מרגישים שכבר עדיף שהייתי לבד, כי האבא הורס לי את הילדים, או האמא הורס לי את הילדים. אז זה המגוון של האנשים. מצד שני, יש להם חופש חצי מהזמן. נכון. נכון, נכון. איזה... תיאורטית. כן. תיאורטית? כי המון אמהות אין להם. הרבה אבות הולכים. בורחים מהאבהות, מהרבה סיבות, בלי לשפוט okay. כרגע, אבל הם, או שהם מעט מאוד... הגברים, זה משהו. הגברים האלה. או שהם... זה משחק מעניין דרך אגב, תראה שזה גברים וגם אתן, יש לכם חלק. הרבה פעמים אמהות נוח להם שהן בשליטה, כן. והן לא רוצות לשלב את האבא, כן. כי יש לזה מחיר, כן. כאילו... צריך, זה בגדול, די מה שקרה בזוגיות, זה מה שימשיך אחר כך, אם לא עשינו איזשהו תהליך של ללמוד. אז הרבה פעמים אמהות מאוד לבד, אז אין להם שום חצי, ההפך, הם, לא רק שהם לבד עם הילדים, גם הם נתונות לביקורת הרבה פעמים, ולדברים יותר קשים לפעמים, אז זה כבר עדיף, הם מרגישות, זה מה שהם באים ואומרים, עדיף כבר שהייתי חד-הורית. יש גם אבות שבמצב הזה, זה מיעוט, והרוב, הנורמה היא שבאמת מגדלים באיזשהו שילוב של שווה בשווה, כמעט שווה בשווה. זה נכון, יש קצת חופש, זה נכון, שזה אחלה, דרך אגב. שזה משהו שאולי כדאי לאמץ גם לפני שאתם מגרשים. נכון. כן, זמן לבד. כן. זמן לבד. זה קריטי. אני חושב שיהיה לי הרבה פחות לקוחות אם אתם הנשואים תתחילו לקחת לעצמכם קצת זמן לבד לפעמים, וזה מעולה. כאילו, ברוך השם, החברה שלנו מייצרת לי מספיק לקוחות, תישארו נשואים שמחים. כן, נכון. אבל זה לגמרי נכון. אז כן, מה אנחנו עושים? אז את שואלת אותי יותר בהקשר של איזה פעילויות יש, איזה שירותים אנחנו נותנים, או הצורת עבודה שלנו? אני אומרת שאם יש לנו פה ככה צופים, שהם באמת נמצאים באזור הזה, מה... עם מה הם באים? אז באים, אז יש ככה שאלות נפוצות. מה אתה עוזר לי? מה אתה עוזר? שאלות נפוצות שההורים באים. אז זה באמת נופל לכמה קטגוריות, אבל באמת באמת יש שם, זה אותו דבר, אני אסביר. אז באים ככה עם שאלות על הילדים. אז אחד הדברים שהוא כמעט מחנה משותף של כל ההורים נקודה, והורים גרושים בפרט, זה רגש האשמה. אנחנו מאוד מרגישים אשמים שהתגרשנו. אז באים עם שאלות המון, ויש לזה המון, יוצאים מזה הרבה דברים. לדוגמה, אם היה לי קשה עד היום לתת גבולות לילדים, עכשיו, גם התגרשתי, ואני גם ככה אשם להם או אשמה להם במצב שלהם, אז ברור שאני לא אתן גבולות, כי יש איזו תפיסה כזאת שגבול זה עונש. אז מה, אני עכשיו מסכן, לא רק שהוא עבר את הגירושים, אז עכשיו גם אני אגיד לו באיזה שעה ללכת לישון.
אז זה סוג הזה של בעיות שנובעות מאשמה, okay. ועל זה מתלבש כל פעם עוד דברים אחרים, כמו נגיד קושי במתן גבולות, אז זה מתלבש על זה. קושי בשיתוף רגשות, אז מה אני אפול עליו עכשיו? אז זה מתלבש על זה, כי האשמה שם יושבת מתחת לכל הדברים. אז זה סוג אחד של דברים שבאים. סוג אחר של דברים זה הנושא של חיפוש זוגיות שנייה. אז שם קוראים גם כל מיני דברים. אחד מהם זה, נקרא לזה אולי אפילו הפחד מלהתאכזב פעם נוספת. או לאכזב את הילד, כי... אני עוד לא הגעתי, עוד לא הגעתי ללשלב הורות וזוגיות, זה אחד הדברים הכי מורכבים דרך אגב. אבל הוא אפשרי, אבל הוא פשוט מורכב. זה מי אמר לי, זה אני מקבל הרבה, כאילו, מי אמר לי שבפעם הבאה זה כן יצליח, והרבה פעמים מורים גרושים חווים גם לא רק זוגיות פרק ב', הם חווים גם ב' וג' וד', והם חווים מבחינתם בראש שלהם כישלון אחרי כישלון. הרבה פעמים מנציחים מערכות יחסים, למרות שלכאורה נראה לנו שאנחנו עושים הכל כדי לא לשחזר את מה שקרה, אנחנו מהר מאוד, או אולי לפעמים קצת לאט, אבל מוצאים את עצמנו בדיוק באותו מקום, כי לא עשינו איזושהי עבודה פנימית, לא עשינו שינוי אמיתי. אז כל הנושא הזה של איך אני אשיג זוגיות שנייה, ואיך אני אדע שהפעם זה באמת יעבוד. ואחד הדברים הנפוצים שדווקא נשים הרבה פעמים באות, אומרים, הייתי נשואה 15 שנה, אני עכשיו חזרתי לכל העולם הזה של הדייטים והכל, הכל השתנה. איפה החברויות של פעם? איפה רק להיות עם מישהו בקשר? היום רק מעניין אותם, רק דבר אחד. כך ממש, זה חוזר המון הדבר הזה. איזושהי תחושה שאני הייתי באיזה... היא מבודד 15 שנה, הייתי בנישואים ולא התעסקתי, לא הסתכלתי, לא ימינה ולא שמאלה, הייתי, היה יותר טוב, פחות טוב, אבל לא הייתי בעולם הזה, ופתאום עכשיו הכל השתנה. מה, פתאום נפרדים ממני ב-SMS'ים. זה לא היה SMS'ים לפני 15 שנה, אז... נכון. אז התחושה שהעולם השתנה... חשבתי על זה, אני לא... כן. אל תחשבי על זה, שלא תדעי. ואז זה בזוגיות. אחרי זה יש כל הנושא הזה של קושי כלכלי וחוסר שפע. גם כי נהיה לי קשה כלכלית, גם כי פתאום אני צריכה לעבוד ולא עבדתי כל השנים, או שעבדתי בחצי משרה כי מישהו היה צריך להיות עם הילדים. וגם אם שנינו עבדנו והכל, אבל עכשיו צריך להחזיק שני בתים, וזה נהיה קשה יותר, אין מה לעשות. כן. ויש את התלונה הקבועה של כולנו. אני בטוח שאני משלם יותר מדי מזונות. גרושתי בטוחה שהיא מקבלת פחות מדי, וכולם ככה, זאת אומרת, זה לא אני האישי, זה כולנו, אז נהיה יותר קשה. אתה רוצה שנעלה את המצגת? אפשר להתלות את המצגת, אני רק אגיד עוד מילה אחת, שאלת אותי, אז התחום הרביעי זה כל הנושא הזה של יחסים עם האקסים. ואני אומר בכוונה אקסים, ותכף אני לא אגיד יותר אקסים. הרבה פעמים קשה לנו, יש עוד לא סגרנו את המאבקים איתם, אנחנו מרגישים שהם בין מסיתים לנו את הילדים ומפנים אותם נגדנו, עד לרמה שאפילו אם הם לא עושים את זה, אבל הם מקלקלים לנו את הילדים כי הם רואים את העולם שונה. ושם יש המון עבודה לעשות והמון צמיחה והמון הזדמנויות מדהימות לדברים לחיים, לקחת לחיים שלנו. ואחד הדברים שאנחנו לא עושים יותר זה לא לקרוא להם הגרושים או האקסים, כי זה לא משנה כבר מה היה, הם ההורים השניים של הילדים. האימא של הילדים, כן, אני קורא לגרושתי, האימא של הילדים שלי. ואני מקווה שהיא קוראת לי האבא של הילדים שלי. וזה ההקשר. זאת אומרת, מרגע זה אין יותר מי שאני ומי שהיא, אלא יש בינינו יחסים של זוג הורים ותמיד נהיה. אז זה עוד תחום אחד של דברים. אולי יותר מאוחר אני גם ככה אסביר, אתן אולי ככה טיפים לכל אחד לצופים, לכל אחד מהתחומים האלה. נראה לי אחלה, הכי שווה. אז נעשה את זה עוד מעט. הכי זה. אז רגע, אז אני אעלה את המצגת. אוקיי. כשידעתי שאני הולך להיות פה ביום השידור הזה, אמרתי לעצמי, אוקיי, מה אני יכול לתת לצופים? מתוך כל מה שאני עובד, וזה גרם לי לשבת ולעשות עם עצמי עבודה, ולהבין, כאילו, את כל מה שאני עושה עד עכשיו, להגיד לתוך איזשהו מין מבנה סדור כזה, שאפשר לתת אותו לאנשים. וזה בדיוק תהליך כזה שמה שדיברתי, שמתוך הכאוס, כי למה אני אומר מתוך הכאוס? כי ידעתי שיש לי את היום שידור, ואני עכשיו באמצע אולי 3 או 4 יוזמות בעסק שקמות, והכל קורה ביחד, כמו שאנחנו מכירים. וזה הכריח אותי לשבת, אבל כי אין מה לעשות, יום אחד יגיע הרגע הזה שאני פה בשידור, החי הראשון שלי בחיים, ואמרתי, אוקיי, אז בעצם איך קוראים לדבר הזה שאתה עושה? איך זה נראה? מה השלבים? אם אתה עכשיו צריך ללכת... يعني متى لو تيه فوق ومشو تصحصوا ده بمكمها ما ما توحل اتت له شيعسوا ده يم يم هوريم او ما توحل اتت له هوريم شيعسوا ده لواد يم اتنا رجعتي لده شاني بوئل بما شاني كرو لي شيبات المفتاحات של هوريم منصرين او او
שבעה שלבים שאנחנו עוברים דרכם, אבל הם לא שלבים כרונולוגיים בהכרח, חלק כן, חלק לא, הם די משולבים אחד בשני. ואני הולך להסביר את השלבים האלה בקצרה, כדי לתת בעצם לכל ההורים איזשהו מתכון או משהו שאם אתם תעשו ככה, אתם תוכלו באמת להצמיח אושר ושמחה ואהבה והורות כמו שאתם רוצים וזוגיות כמו שאתם רוצים ושפע כלכלי גם בהמשך מתוך כל הבלגן הזה. אז זה בעצם כל מה שאני עושה בקפסולה כזאת של שבעה דברים. אוקיי. אז אתה מלווה אותנו בטיפים תוך כדי? אני אשתדל בסיפורים מהחיים שלי קצת ובטיפים. בסדר. אז רגע, אז אני ממשיכה. אז כן, אפשר. אז הדבר הראשון שאנחנו עושים, אני רוצה להסביר משהו. המפתחות האלה הם מאוד פשוטים והם לא אינטואיטיביים. קצת כמו שלמדנו בכנס העסקים האחרון שהיינו בו. אין פה שום דבר שהוא קשה או מורכב. אנחנו פשוט לא רגילים לחשוב בצורה כזאת. ולכן לא כולנו מסתובבים כל היום שמחים ומאושרים, או מאושרים ואוהבים ומרגישים אהבה. אבל לכן גם כל אחד כן יכול. כי אין פה שום דבר שהוא עכשיו צריך לנסוע לשנתיים להודו לעשות ויפאסונה. כאילו זה שינוי של תשומת הלב. של תובנה, תודעה. כן. תודעה ו... ושינויים קטנים ופשוטים. Point of view, איך שנקרא. כן, כאילו דרך איזה עיניים אתה מסתכל, איזה משקפיים. נכון. גם של איך אני מסתכל על זה, וגם של מה לעשות בפועל. אז אנחנו נדבר. נכון. אז אחד הדברים הראשונים, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה לצבור או להוסיף אנרגיה לחיים שלנו. כי כל פעם שאנחנו רוצים לעשות שינוי, אנחנו צריכים מספיק אנרגיה כדי לעשות את השינוי הזה. גם נכון. בפועל, גם ברמת תודעה. כשאנחנו רוצים לעלות לרמת תודעה, אתה אנחנו עולים לרמת תודעה הבאה, כשצברנו מספיק אנרגיה, וזה קורה מלבד, אז לא צריך להתאמץ. עכשיו, לצבור אנרגיה זה כמו כסף בבית. אפשר לעשות שני דברים. אפשר להפסיק לבזבז, ואפשר להתחיל לרכוש, נכון? לצבור. כשאתה אומר לבזבז, מה, כאילו, למה אתה מתכוון? אז אני אסביר. אני אסביר בדיוק. יש דברים ששואבים איתנו את האנרגיה שלנו. לדוגמה, כל האגו, הנושא הזה של האגו שלנו, של החשיבות העצמית המנופחת שלנו. אם אני עכשיו נורא חשוב וצריך להיות צודק בכל דבר, אז כל דבר שתגידי לי, אני צריך, ואני לא אסכים איתך, אני צריך עכשיו להיכנס למאבק איתך ולוויכוח, ונניח שאת זה לא את, אלא את זה האקסיט שלי. אני לנצח אשאב את כל האנרגיות שלי. איך עכשיו אני בדיוק ארים את עצמי ועשה את השינוי, את הדבר הבא? אז החשיבות העצמית זה משאבת אנרגיה גדולה. אנחנו עובדים על זה, אנחנו מפסיקים להיות עבדים ומשועבדים לחשיבות העצמית שלנו. זה אחד הדברים. הסביבה שאנחנו מסתובבים בה, אנשים שהם, יש המון אנשים שהם שואבי אנרגיה, וכולנו מכירים אותם. נכון, זה... שהם מורידים אותנו, שהם לא מתאימים לנו. חלקם באים כל הכוונות הטובות, חלקם זה משפחה קרובה שלנו, שהם מרחמים עלינו, דואגים לנו, ומה יהיה איתנו והכל. אבל הם לא באמת עוזרים לנו לעוף, נכון. אז אם זה לא משפחה קרובה, אז אנחנו, כן, ממש להתנתק. ואם זה משפחה קרובה, אז שמעתי פעם ממישהו שמאוד אהבתי את זה, אז אנחנו אוהבים אותם קצת מרחוק בתקופה הקרובה, עד שאנחנו נצבור מספיק מאיתנו. ולפעמים זה הורים, ממש, ההורים שלנו. אז כן, אז קצת מתרחקים, אנחנו אוהבים אותם, אנחנו לא מפסיקים לאהוב אותם. אז זה הנושא של להפסיק לבזבז. הצד השני זה לצבור, לעשות דברים שנותנים לנו להמשיך או... כן, עוד אחד. עוד אחד? עוד אחד. כל הנושא של לצבור אנרגיה, זה יכול להיות דברים קטנים. אני אספר לדוגמה את השינוי שאני... איך התגרשתי? באיזשהו שלב כבר הבנתי שהיחסים הולכים לכיוון שהוא לא מתאים לי. עוד לא חשבתי על להתגרש. זה אחד הדברים שהכי הפחידו אותי, לא דמיינתי את זה. הייתי נוסע בחזרה מהעבודה בערב, הביתה, ואני הייתי עובר תמיד ליד קיבוץ שפעים. ובאיזשהו שלב, אני מאוד אוהב את הים, מאוד אוהב. באיזשהו שלב אני החלטתי שאני עוצר שם בשפיים, יש איזשהו ליד גאה, שפיים יש איזה צוק כזה שמשקיף נורא נורא יפה לים. והייתי עוצר שם לחמש דקות בדרך הביתה. ועשיתי, הייתי אז שכיר בעבודה שלא אהבתי, הייתי במערכת יחסים שלא אהבתי, בדיעבד הבנתי גם שאני לא צריך להיות בו. החיים שלי בגדול מאוד היו מורכבים מהמון המון דברים שלא אהבתי לעשות. ומצאתי לי חמש דקות של משהו שזה אופר, שזה בשבילי שאני אוהב. אולי נשמע מוזר, אבל זה אולי הדבר הכי משמעותי שעשיתי בשביל עצמי מזה שנים אז. יום. זה חמש דקות ללכת לעשות משהו שאתה אוהב.
ולא פגעתי באף אחד, זה לא בא על חשבון אף אחד, זה פשוט לעשות משהו קטן. אז להתחיל בדברים האלה, ויש עוד המון דברים, כמו שסביבה לא טובה מורידה אותנו, אז סביבה מתאימה מעלה אותנו, ויש המון המון דברים שאנחנו עושים כדי לצבור אנרגיה, כדי להרים את עצמנו ולעשות את הדבר הבא, שזה השינוי תודעה. וזה המפתח השני שאני מדבר עליו, את יכולה לעבור לשם, זה הנושא של מודעות. וכאן אני אעבור על זה מאוד בקצרה. שינוי מודעות הוא הכרחי כדי לעשות שינוי, ודיברת על זה מקודם. ושם אנחנו נכנסים לכל המקום הזה של מי אנחנו באמת, למה באמת אנחנו פה בחיים? כאילו נולדנו ויום אחד נמות, אבל מה עשינו באמצע? למה אנחנו פה? להבין שבעצם כל החיים האלה, כל התכלית שלהם זה פשוט התפתחות משלב תודעה אחד לשני ולשלישי ולכן. זה משהו שכולנו עושים. כן. חוץ מה-day to day job שלנו, אני יכול להיות עובד עם הורים, ואת יכולה להיות גם עובדת עם הורים וגם משדרת, אבל יש לך משהו שאת עושה ואני עושה וכולם עושים, זה להתפתח. במודעות זה גם מי אני, לגלות את מי שאני. מי אני באמת. כי אם אני רוצה, כמו שדיברנו מקודם, לבוא, להיות אמיתי ליד הילדים שלי ובזוגיות שלי ובכל... אז מי אני באמת? מה באמת חשוב לי? כל התהליך הזה. להביא בסדר. בסדר, אנחנו כולנו הורים. אז אנחנו עוברים שלב של צמיחה במודעות. עכשיו, זה בכוונה בא אחרי האנרגיה, כי זה שלב שהוא דורש אנרגיה. הוא דורש, אנחנו צריכים להרים את עצמנו כדי להגיע לשם. ושם יש המון עבודה, והיא מקסימה ומרתקת ומאוד מהנה. אם רק שם נפרוש ולא נעשה יותר כלום, כבר הדברים יבואו לנו גם מלבד. נכון. אז הנושא הזה של מודעות זה דבר השני. חשוב. הגילוי של מי אני בעצם, לגלות את עצמי ואת העולם. הדבר השלישי זה אינטימיות. וזה באמת, מה זה אינטימיות מבחינתי, ואת יכולה לעשות עוד קליק. אינטימיות מבחינתי זה היכולת להיות אני בכל מקום. אז כולנו מכירים את האינטימיות הזוגית, נכון? מהמקום הזה של כאילו, אם יש לי אינטימיות איתך, אז זה אומר שאני מרגיש מספיק בטוח, ואני יכול להיות מי שאני לידך וכו'. אבל אינטימיות זה לא רק לזוגיות. זה בכלל בחיים שלי, גם אם אין אף בן אדם אחר לידי. זה היכולת להביא את עצמי לכל מקום. ברור שזה מכריח את השלב הקודם, שאני קודם כל גיליתי מי זה העצמי הזה, שאני מביא אותו לכל מקום. ושם אנחנו מדברים על אינטימיות של יחסים, אינטימיות של מחשבה, של דיבור, והאינטימיות שבעיניי הכי הכי חשובה, זה האינטימיות של המעשה. זה שכל מעשה שלי, גם אם אני היום פה באופן, גם אם אני עושה משהו עם הילדים, אני דואג להביא את מי שאני באותו רגע, את האני הכי גבוה שלי. למקום הזה. ולהופיע כמו שאני, עם כל מה שמשתמע מזה. גם אם זה דורש ממני עכשיו להיות מאוד פגיע ולחשוף את מה שאני מרגיש ו... זה משהו שאני נתת שלהרבה אנשים בטח לא קל לעשות. כאילו מי שלא רגיל. זה לא קל למי שלא רגיל. בגלל זה אנחנו חוזרים שני שלבים אחורה של הצבירת אנרגיה. כשאנחנו צוברים מספיק אנרגיה ומתחילים לעשות דברים קטנים שמאוד חשובים לנו, שכיפים לנו וטובים לנו, זה נהיה בלתי נמנע. יש לך נגיד איזשהו טיפ ל... נגיד לעניין הזה של איך להביא את עצמי, לאנשים שלא רגילים. כן. אפילו מול הילדים, נגיד. אוקיי, איך להביא את עצמי מול הילדים? כן. אני אגיד, אני שואלת כי יש לי חברה שהאמת היא שהיא, כשחשבתי עליה עכשיו לא חשבתי על זה, אבל היא כן בתהליך של... גירושים. בתהליך של פרידה. כאילו זה השלב היותר מתקדם, ו... ואני יודעת שהיא לא מדברת על זה עם הילדות שלה. זה טוב. לא. בנות כמה הן? הן גדולות. כאילו, יש לה אחת בצבא, ואחת כאילו בחטיבת ביניים, אני חושבת. אבל היא לא, אבל זה לא רק זה. כאילו, הן לא, הן רואות את המראה, הן יודעות מה קורה בבית, כאילו, אבל... היא לא מדברת. היא, החברה הזאת שלי, היא באה אליי והיא סיפרה לי שהיא לא, הילדה לא מדברת איתה. כאילו היא לא מספרת לה דברים. ואני שואלת, את מספרת לה? יפה. לא, כאילו, ברור שלא. אז... אז כן. אז אני שואלת, נגיד לאנשים, ואמרתי לה, אז בואי דברי איתה, והיא כאילו לא יודעת מה להגיד, היא לא יודעת איך, כאילו איך להתחיל בכלל, כי היא מעולם לא עשתה את זה. אז אני אגיד מה עושים. התפקיד שלה בבית היה תמיד רק... להגיד לה מה לעשות, ולתת לה עצות, וללמד אותה, ולדברים האלה, כאילו. אמא בת קלאסי. זהו. שזה בסדר. אז אני אסביר, כן, יש לי אחלה טיפ. אם שנינו נלך עכשיו לחדר כושר, אני לא הולך לחדר כושר, אני לא יודע מה איתך. הולכת. כן. אני מניח שפעם ראשונה שבאת לחדר כושר, המדריך לא בא ונתן לך משקולת של 100 קילו, להרים. נכון, אנחנו לא מתחילים עם 100 קילו. נכון.
לבוא לבת שאני עוד לא רגילה לשתף איתה דברים, ולשתף אותה בדבר כזה, זה משקולת של 100 קילו על ההתחלה. אז תעזבי את זה. איך אני התחלתי לשתף את הילדים שלי בכל מיני דברים? לא הייתי אבא כזה משתף פעם, לא ידעתי לשתף ולא ידעתי שישתפו אותי. הייתי עם ההורים שכולנו מכירים את זה, שאיך היה בבית ספר, כיף. בסדר, כיף, כן, כיף. וכמו שאני תמיד אומר, והשיחה היותר ארוכה, זה איך היה בבית ספר, סבבה. כן, זה כאילו, זה היה לנו שיחה עמוקה עכשיו. אז גם אני הייתי שם. אז אנחנו מתחילים בלשתף כל מיני דברים הכי טריוויאליים מהחיים שלנו. הילדים שלי נגיד היום יודעים שאני ביום שידורים. זה אני יכול לשתף, אין בזה איזה מטען רגשי כבד מדי. תתחיל לשתף, מה קרה לך היום בעבודה? תשתפי אותם בחברים שלך מהעבודה. יש לי חברה קוראים לה סיגלית, סתם אני ממציא עכשיו, כן, והיום אכלנו צהריים ביחד, ולא יודע מה, נפל המזלג וכולנו התפוצצנו מצחוק, סתם, משהו קטן, לתרגל, אנחנו צריכים לתרגל, פשוט הטיפ זה לתרגל, להתחיל לתרגל בקטנות, לשתף, לשתף. עכשיו, הילדים, הם בהתחלה מסתכלים עלינו קצת מוזר, כי הם לא רגילים, הם כזה, מה קורה פה? והם לאט לאט זה נכנס, זאת אומרת, כשאנחנו, למה הם מסתכלים עלינו מוזר דרך אגב? כי אנחנו מושכים את מה שאנחנו מרגישים תמיד, אז אנחנו מרגישים איזה מוזר, אז הם חווים מוזרות במישור הזה שדיברתי, שיש את המישור של הרגשות שתמיד אנחנו מרגישים אחד את השני, הם מרגישים את המוזר שלנו והם מוצאים החוץ את המוזר. וזה בסדר, ואז אנחנו עושים את זה עוד פעם ועוד כל מיני דברים, פשוט משתפים בקטן בקטן, זה כמו שנסעתי אז לצוק, זה היה, ככה התחלתי. אתה מתחיל בדברים הקטנים, ואתה בונה את זה. וגם הם יתחילו לשתף בדברים קטנים. זה יכול לקחת קצת זמן, אבל הם יתחילו. עכשיו, משהו טיפ קטן לחברה שלך, שיש לילדה בת 15, הילדה הגיעה גם לגיל שיכול להיות שהיא עכשיו מאוד לא מעוניינת בלשתף, כי במקרה היא גם הגיעה לגיל ההתבגרות. אז זה בסדר. זה כאילו, מה שלא נבנה עד עכשיו, ייקח קצת יותר זמן להיבנות, וידרוש לפעמים קצת גם התערבות מקצועית. זאת אומרת, יכול להיות שהיא תצטרך קצת יותר מרק הטיפ שלי. כי הגיע לאיזשהו גיל שפשוט הילד לא נמצא, הוא כבר בשלב אחר בחיים שלו. אז זה צריך להבין את זה. זה מעניין מה שאתה. כן. זה דרך אגב אחד הבעיות הכי גדולות של הורים גרושים והורים למתבגרים. כי מה שקורה, קוראים להם כל מיני דברים, והורים בטוחים שזה קשור לגירושים, ועכשיו הילד צובע, והם לא קולטים שכמו כל ילד נורמלי, ילד בן 17, לא באמת מעניין אותו מה קורה לנו כרגע, ולא מעניין אותו לשתף, הוא בעיקרון די אוהב להיכנס הביתה, לעוף לחדר שלו, לתרוק את הדלת בפרצוף, מה שלא מפריע לו 5 שניות אחר כך לבוא ולבקש מאיתנו משהו. הם פשוט ככה. כאילו, זה הגיל. זה לא קשור. גם אנחנו היינו ככה. לא יודע. אבל כן. אז זה לגמרי, זה בסדר. אז יש את הנושא של אינטימיות. אז טוב, אז בוא נמשיך. נמשיך, כן. נעבור ככה. הקשבה. הקשבה, את יכולה לעשות עוד קליק. הקשבה זה תחום מאוד יפה. זה כשאני מדבר על הקשבה, זה לא רק להקשיב לך, כשאת עכשיו מדברת, או זה להקשיב לרגע. להקשיב למה שקורה כרגע. אני פה באולפן, אני מקשיב להמון דברים. אני מקשיב לגוף שלי. אני מרגיש את הכפות רגליים נתמכות על הרצפה, את הישבן על הכיסא, את האוויר זורם או לא זורם, בסדר? אני מקשיב לזה. אני מקשיב לחושים שלי, לריחות, לטעמים שיש לי עכשיו בפה, למה שאני רואה, לאוזניים, למה שאני שומע. אני מקשיב לכל הדברים האלה. אני מקשיב לרגשות שלי. קורה לי עכשיו משהו, יש בי איזשהו רגע שקורה כרגע. אני מקשיב למחשבות שלי גם, מותר גם להם. הבעיה שלנו בעולם זה שאנחנו מקשיבים בדרך כלל רק למחשבות, אבל כשאני מוכן להקשיב לכל הדברים, אז גם למחשבות. ואני מקשיב לרגע, באותו הרגע, איפה זה בא? אני אספר את זה על עצמי ואני אתן טיפ להורים. אני עושה סדנאות עם הורים. הסדנאות שלי, אני יודע מה בגדול אני רוצה לעשות, אבל אני לא מתכנן אותם בדרך כלל. וקורים דברים ברגע. תן להם לראות אותך קצת רגע. אוקיי. בסדר גמור. אז בסדנאות, הרבה פעמים יש קטע שאני כאילו לא יודע מה לעשות באותה שנייה. אז אני מקשיב, ותמיד באה תשובה. מישהו ישאל שאלה, מישהו יעיר הערה, אני אבקש הדרכה. כל אחד ממישהו מבקש הדרכה. אלוהים, הרוח הגדולה, הטבע, היקום, לא אכפת לי איך אתם תקראו לזה, אני קורא לזה אלוהים כי זה נוח לי. ואנחנו, הרגע ייתן לנו את התשובות להכל, וגם בהורות שלנו, וגם בזוגיות, וגם בכאוס הגדול של החיים, הנושא הזה של להיות מסוגל להקשיב לרגע ולפעול באומץ עם מה שקורה. כי התשובה תגיע, אנחנו פשוט לא תמיד נסכים לפעול על פיה. אז הנושא של הקשבה זה הדבר הזה. אוקיי, התמקדות. וזה פה, אולי יש עוד קליק, כן. אנחנו מדברים הרי על כל מיני תחומים בחיים. יש את התחום הזה של הזוגיות ושל ההורות ושל החופש הכלכלי וכל אלה. אם קשה לי בכולם עכשיו,
אני לא אוכל לעשות את כל השלבים האלה על הכל. אז אני מתמקד. אני בוחר את התחום שכרגע בחיים שלי הכי מדבר אליי. זה בדיוק הקטע של להקשיב לרגע. מה באמת התשוקה הכי עמוקה שלי? מה אני עכשיו רוצה להתמקד? ואם אני, עופר אייל, עזבתי את הקריירה של 15 שנה לא מזמן, ואני עכשיו מרים עסק שמלווה הורים גרושים, כן, שעד היום עסקתי בזה בתור הובי, כבר 5 שנים אני מאמן והכל, אבל עכשיו זה מה שאני עושה. אז עכשיו מאוד סביר שההתמקדות שלי בתחום הקריירה, יותר מאשר בהורות, יותר מאשר בזוגיות, זה לא שהזנחתי אותם, אבל אם יש עכשיו מיקוד, אז אני מתמקד, ואני עושה את כל השלבים האלה שמדבר עליהם בקריירה. וברגע שאנחנו שולטים בדבר אחד, שהתמקדנו והתרכזנו בדבר אחד, כל פעם שאני מרוויח איזשהו רווח בתחום הזה, הוא מיד משפיע על כל החיים. כי אם אני לומד בעסק שלי, לדוגמה, עסק זה מילה כזאת קרה, אבל בעצם אני מדבר, עובד עם אנשים, נכון? אז אני לומד, החמלה שבי גדלה כל הזמן, מכל יום. רק היום בבוקר בקבוצת פייסבוק שלנו, יש קבוצה של ההורים, הורים מנצחים, אנחנו קוראים לה, 450 אנשים. היום בבוקר היה אירוע שבאופן אישי אני מצאתי בי עוד מקום של חמלה שלא ידעתי שקיים שם. התפתחתי הבוקר. זה מיד הופיע בכל שאר הדברים, זה מופיע בהורות שלי, זה מופיע בזוגיות שלי, זה מופיע... זה שאני בוחר עכשיו להתמקד בתחום מסוים, זה לא אומר שאני אפסיק להרוויח בכל שאר המקומות. הדבר הבא זה הנושא של התרחבות. היכולת באמת זה הרחבה. הרחבה זה מה שדיברתי מקודם, אם אני מתמקד בדבר אחד, הוא יפעל בכל שאר הדברים, אנחנו עוד דבר אחד. אם אני פועל במקום אחד, אז הרווחים יבואו בכל שאר הדברים. והדבר השני, בהרחבה, זה באמת להרחיב את הדעת. אם מה שאני עושה עכשיו זה החלטתי להתמקד בהורות, אז אני אלמד על הורות הרבה. אני אלמד המון גישות להורות, ואני אלמד המון תחומים, ואז אני אוכל לבחור להיות יותר חופשי לעשות דברים. ואחרון זה פעולה, כי בלי פעולה, פעולה מבחינתי זה לחיות. אנחנו פועלים, אנחנו חיים, וכל הדברים האלה מאוד יפים, ואם אנחנו לא עושים איתם כלום, נכון. זה לא שם משהו. מה אתה חושב אפשר לייעץ כאילו להורים שהם גרושים טריים? כן. נגיד, ממש, כאילו, חודשים אוקיי. הראשונים? כאילו, מה הכי חשוב לעשות? בואו, נגיד, אוקיי. 2-3 דברים שישפרו להם את החיים מחר בבוקר. הבנתי. נגיד. אז... אם אנחנו לוקחים מתוך כל 7 המפתחות, אז זה ההתמקדות. הגירושים הוא תהליך, זה תהליך, ומה שקורה אחרי זה, זה קצת כמו הכנה ללידה והלידה. אז אפשר לעשות הכנה ללידה וללדת, ואז בעצם אנחנו מגלים שמתחיל כל ה... באמת מתחילים להיות הורים, נכון? וזה שואב המון אנרגיות, ואני מתמקד. אז לא לרוץ עכשיו, נגיד, רק התגרשתי עכשיו, אז אני לא רץ לחפש זוגיות, לצורך העניין. אני לא רץ בהכרח להשיג איזה הישגי קריירה מפוארים. יש לי בית ויש לי ילדים, וזה המקום הראשון להתמקד בו. קודם כל, ללכת למקומות שלנו. יש איזשהו רצון של ההורים בעצם, כאילו, הורים, יש, אני מניחה שיש, אני לא יודעת. להגיד, אוקיי. יש כאילו, אני מניחה שיש נגיד סוגים שאומרים, שבוכים על זה, שנכנסים לסוג של קורבנות ו... כן. זה, ויש אולי את ההורים של... סוף סוף אני בחופש. לא, יותר של אני אנצח את זה. אוקיי, אוקיי. כמו שאתה אומר, נגיד, אוקיי. זאת אומרת, אני מנסה כן. עכשיו, חס וחלילה, כן, יובל פה. אבל כאילו, אני חושבת שאני באופי שלי, אם הייתי מגיעה למצב כזה, הייתי תלוי באיזה נסיבות גם וכל זה, אבל אם נגיד הייתי נורא כועסת עליו, אז כאילו, באופי שלי זה ישר להגיד, אני הולכת להוכיח לו שאני הולכת לעשות עסק חבל על הזמן, ויהיה לי את הבית הכי יפי בזה, ואני אמצא זוגיות תוך שנייה והוא יקנה והוא יאכל את הלב, וכולי וכולי, סתם. אבל אני יודעת שזה באופי שלי, כאילו, אז... כן, אז זה בדיוק אותה המלצה. ההמלצה היא תעזבי את יובל. כאילו, אם התגרשתם, תעזבי אותו, זה לא חשוב מה הוא ידע ומה הוא לא ידע. אלא תיק, אוקיי, למה זה בא? למה זה עלה הדבר הזה? כי יש שם איזה רגש שבא, שיכול להיות כל מיני, יכול להיות התסכול, יכול להיות אני לא שווה, המחשבה הזאת של אני, ואני הוכיח, אני צריכה להוכיח וכו'. נקמנות. יכול להיות. אז ההמלצה היא שוב, התמקדות, זה להיכנס פנימה. אוקיי, רגע, מצב חדש, אף פעם לא הייתי, אפשר להיות גרוש פעם ראשונה, רק פעם אחת בחיים. פעם ראשונה שהתגרשתי, זה לא קרה לי לפני זה. היום זה יותר נפוץ, אבל אני בדרך כלל לא מכיר את זה מהבית, זה לא מצב שאני, ברוב המקרים, אני
אוקיי, מצב חדש, אז רגע, שנייה, כמו שאמרתי מקודם, אני מרגיש, איפה אני, מה קורה לי, אני מקשיב. ולעצור רגע, רגע, מה אני באמת רוצה? הרי אני לא באמת רוצה להוכיח ליובל, אני רוצה מה? אני רוצה להיות מאושרת, ואני רוצה להתחבר לילדים שלי שעכשיו קשה להם, ואני רוצה ש... אני לא צריכה להוכיח ליובל שיהיה לי עסק גדול, אני רוצה אבל שכן יהיה משהו שיפרנס אותי ואני אחיה ממנו. שנייה, כאילו, לנשום, להיות במקום, לגמרי. אז זה חוזר לשבעה מפתחות האלה, וזהו. יפה. אני... מה? כן, כן. רציתי רק להגיד, אני לא יודע אם צריך או לא, אבל הכנתי לצופים ולחברים. בטח, חייבים, זה בדיוק מה שרציתי לשאול. אוקיי. אז כאילו למי שרוצה ליצור איתך קשר, כן. או מה עושים? אז תכף בטח תקרינו, יש משרד, יש טלפון. דיברנו על שבעת המפתחות, אני הכנתי מתנה להורים, להורים גרושים, וזה לא משנה באיזה שלב הם, זה נכון לכל שלב, של המדריך מלא לשבעת המפתחות האלה. דיברנו עליהם מאוד מאוד בקצרה, אז שם אני ממש מסביר איך, מה זה ואיך מביאים את זה, איך זה קורה בחיים, עם טיפים, עם סיפורים, מהחיים שלי, מאנשים שאני עובד איתם וכו'. ואתם, אני מניח שאתם תציגו את זה, אז הנה, זה מופיע כרגע על המסך. אז פשוט להיכנס ולהירשם ולהוריד. אנחנו פה. תמיד לעבוד עם כל מי שרוצה וצריך. יפה. עופר, תודה רבה. תודה לך. אני מקווה שאני לא אצליח להיות לקוחה שלך בקטגוריה של ה... מה פתאום? גרושים. לא. למרות שנשמע לי שמה שאתה מדבר עליו זה כאילו, יש הרבה מה ללמוד גם להורים לא גרושים. אז נכון. אז אנחנו אולי פעם נעשה את זה להורים לא גרושים. נכון. בהרצאה האחרונה שלי מישהו אמר לי, זה נשמע כל כך מרתק, אני רץ להתגרש כדי לעבוד איתך. אז לא צריך. רגע, אני רוצה להתפתח. לא צריך, אנחנו... כן. יופי. אז תודה רבה. תודה. נורא כיף. והצלחה. אתם עושים מיזם מקסים, אני רוצה להגיד לכם, והצלחה לכם ולכל... תודה, אני עדיין מתרגשת, כאילו עבר כבר שעה מהזכירת השידור, ואני עוד... כבר שעה... כבר שעה יש לי ערוץ טלוויזיה. יש לך. לא? לי, כן. וזה יופי. לנו, של כולם. ותודה, ובאמת, מקסים. נותן המון, המון ערך לקהילה שלמה של הורים, גם לא גרושים. כן. עושים דבר, לא יודע, אני לא מאמין בדברים קדושים, אבל זה דבר הכי קרוב לקדוש שאני מכיר. זה משהו שקרוב לליבי פשוט, אז... זה כיף. רואים? רואים. מקסים. יופי, תודה. תודה.